שלום וברכה, בסייעתא דשמיא אנחנו זוכים להתחיל את התורה מחדש. אשרינו ומה טוב חלקנו, ונתפלל לקדוש ברוך הוא שכשם שהתחלנו אותה, כך נזכה בעזרת השם לסיים אותה, לזכור אותה, לקיים את מצוותיה ותורותיה. אם כבר אני מדבר על זה, יש אנשים שהם כל כך שקועים בתורה, שהם כל כך נמצאים, שהגוף שלהם כבר מתוכנת ועובד לפי התורה הקדושה. סיפר הנכד של הגאון רב חיים קניבסקי, שיום אחד לפני קבלת שבת הוא יורד עם סבו הגאון רב חיים קניבסקי לבית הכנסת, ורב חיים קניבסקי אומר שכואבים לו הרגליים, כואבות לו הרגליים, כואבות לו. פתאום הוא רואה את רב חיים קניבסקי מה חוזר הביתה. מה התברר? שהוא שכח להחליף את נעלי חול לנעלי שבת. כשהוא החליף את נעלי חול לנעלי שבת, פסקו הכאבי הרגליים. אצל הגאון רב חיים קניבסקי כבר הגוף שלו מתוכנת בצורה כזאת שהוא נוסע לפי התורה, שצריך אפילו רק עניין, זה לא חיוב להחליף נעלי חול לנעלי שבת, אבל הוא מכבד את השבת, כבר הקדוש ברוך הוא נותן לו איתותים שהגוף שלו עובד לפי מצוות התורה. ובעזרת השם נתפלל להקדוש ברוך הוא שבעזרת השם כל הגוף שלנו יהיה בריא. היה איזה יהודי שהיה לו בריחת סידן, וזה גרם לו לחורים בעצמות. והוא ניגש לגאון רב חיים קניבסקי. אז הוא אמר לו שכתוב בספר חרדים את כל המצוות שעושים בכל עבר ועבר. הוא אומר, למשל, יש בן אדם שכואב לו הרגליים, הוא יפתח ספר חרדים או פלא יועץ באות כף, והסתכל שם איזה מצוות עושים ברגליים. אז הוא פתח, ברגליים עושים שלוש מצוות, ביקור חולים, ניחום אבלים, ומסמכים חתן וקלה, רוקדים לכבוד חתן וקלה. ואותו אדם באמת שם לב, שבשלושת המצוות הללו הוא היה לקוי, הוא לא קיים אותם. הוא קיבל על עצמו להיעדר בשלושת המצוות הללו, פסקה לו הבריחת סידן והחורים בעצמות מהרגליים. נמצא אם כן שכל מצווה שאנחנו מקיימים היא גורמת ברכה לא פחות ולא יותר באותם איברים. לפני שאנחנו מתחילים לקרוא וללמוד על התורה הקדושה, אני רוצה לספר לכם כמה חשוב לכבד את התורה. אתם יודעים שבשמחת תורה, בכל עולם הישיבות, מקדמת דנה, היו רוקדים, שמחים. ובישיבת מיר, שהייתה בליטה, היה שם בחור, 500 בחורים רוקדים ושמחים, והיה אומר תמיד רבי רוחם ממיר, שהוא לא יודע מה חשוב יותר בשמיים. האם הנעילה שלהם בישיבת מיר, או שמחת תורה שלהם. מרוב ששמחת תורה הייתה עם כזאת קדושה, כזאת רוממות, כזאת שמחה תאורה ואמיתית. והנה ישב שם בחור שהוא היה מתמיד של הישיבה, בשעה שכולם רוקדים, והוא ישב למד בצד. ניגש אליו המשגיח רבי רוחם ממיר, ואמר לו, בוא תצטרף לריקודים. אמר לו, כבוד הרב, אני אעשה את מה שהרב אומר, אבל שאלה יש לי לכבוד הרב. אומר לו, כבוד הרב, אלו בשביל מי רוקדים? בשביל אלה שלומדים. נו, אז אני לומד. אז למה אני צריך לרקוד? אלו עושים את הריקוד לכבוד הלומדים. אני זוכה ללמוד. הוא אמר לו, אתה לומד. אבל כדי שתלמד גם כל השנה בחשק, מי ילמד את התורה בחשק כל השנה? מי שיודע לכבד את התורה. ולכבד את התורה זה מי שיודע לשמוח בתורה ולרקוד עבור מצוות התורה. לכן, כל אחד ואחד מאיתנו, העבודה שלו, שהוא רואה את הספר תורה, לקום, לנשק אותו, לחבק אותו, לקנות את העליות של הספר תורה. לא להשאיר ספר תורה שכאילו אף אחד לא רוצה את העליות שלו. לחפש במה אני יכול לכבד, לא לדבר בשעת קריאת התורה. זה החיוב לפני שמתחילים את התורה. אני רק אספר לכם סיפור קטן, מרגש ביותר כמה חשוב כבודה של תורה, וזה מפתח לכל הישועות. אנחנו נמצאים, אני מדבר איתכם עכשיו מבני ברק. יש פה שכונה שקוראים לה רמת הארון. יש שם שטיבלך. שטיבלך זה בית כנסת שמתפללים בו. רבים, מניינים רבים. בכל המועד סוכות לפני איזה 15 שנה, ישב שם ב6:30 בבוקר. זה לא ותיקין, ועדיין מוקדם. היה מניין של 11-12 אנשים בבית הכנסת. היה שם אבל גבה יקה, לא מבין עניינים, ראש קטן, הוא מוכר תעליות. הוא שואל, פתיחת ההיכל, אף אחד לא קונה. 12 אנשים, חצי רדומים, חול המועד סוכות, אחד אומר, 10 שקל. טוב, אחר כך הוא שואל, עליית שלישי. אף אחד לא קונה. טוב, אותו בן אדם שקנה את הפתיחת ההיכל, קונה גם שלישי. 15 שקל. הוא שואל אחר כך, עליית רביעי. אף אחד לא קנה עליית רביעי. החליט שהוא קונה גם עליית רביעי. אחר כך הגבעה וגלילה. אף אחד לא קנה. קנה את הכל, בקיצור. כל אחד הוא שילם.
אז הוא חיבד, אמר לו הגבאי, את מי אתה רוצה לכבד? אמר לזה, תן פתיחה, לזה. ישב שם איזה יהודי מבוגר, אמר לו, תכבד אותו בעליית רביעי. ניגש היהודי, אומר, מי קנה לי את העלייה? אמרו לו, פלוני אלמוני. הוא ניגש אליו, אומר לו, תשמע, למה קנית לי עלייה? אמר לו, תשמע, אני ראיתי שהתפללת יפה, אתה איש של צורה, איש עם הדרת פנים, וכל כך נהניתי איך שהתפללת, מגיע לך עלייה. אומר לו, סליחה שאני שואל, אני מבקש תענה לי. איך המצב הכלכלי שלך? טוב או לא טוב? אומר לו, אל תזכיר לי את זה בחג סוכות, כי רק אני נזכר במצב הכלכלי שלי בחג סוכות, אני צריך להיות שמח, וזה דבר שמשבית לי את השמחה. אני מסובל בחובות מחתונות הילדים, מסובב. ואמר לו, ואם כל זאת קנית ככה את העלייה וחיבדת את כולם? אמר לו, כן. אמר לו, כמה חובות אתה רואה בערך בגדול יש לך? אמר לו, תשמע, אני מגלגל בערך 100,000 דולר. אמר לו, תשמע, אני אחד הגבירים העשירים הגדולים ביותר בלונדון. באתי פה לארץ. כולם מכבדים אותי שמה בגלל הכסף שלי. אף אחד לא מכבד אותי. הם אוהבים את הכסף שלי. אבל אתה לא יודעת מי אני. כי באת אותי פעם ראשונה בחיים בגלל שחיבדת אותי, לא בגלל הכסף שלי. אתה כל כך ריגשת אותי בזה, בוא אליי הביתה, אני לא סוחף פנקת צ'קים בכל המועד כי אני לא כותב, נתן לו צ'ק 100,000 דולר. אמר אותו אברך, היה לי הרבה תירוצים לתרץ, למה לא לקנות עלייה לתורה? למה? אני כבר קניתי את הפתיחה, קניתי את השלישי, שיש פה עוד 12 אנשים, אני צריך לקנות את הכל, אבל הוא לא יכל לראות ספר תורה בביזיון, לקנות פחית שתייה, לקנות עוגה, אני ארוץ לקנות, כשאני טיפה רעב. וכשיש איזה משהו של רוחניות, אני לא קונה, הוא כיבד את התורה, כשהוא מסובל בחובות של 100,000 דולר, אומר לו הקדוש ברוך הוא, זה המפתח להושיע אותך מכל הקשיים, מכל החובות. זה הסוד של הדברים האלה. אז בעזרת השם, כשמתחילים את התורה הקדושה, הדבר הראשון שאנחנו צריכים לקבל על עצמנו, זה לכבד את התורה ולומדיה. לכבד את התורה, ללמוד אותה, לכבד את הספר תורה, להשתדל לעשות כמה שיותר דברים לכבודה של תורה, ואז בעזרת השם הקדוש ברוך הוא יפתח לנו ברכה לכל הישועות כולם, אמן ואמן. אני עכשיו רוצה להתחיל בעזרת השם לדבר על פרשת בראשית, הפרשה שבה אנחנו נמצאים. הפרשה שאנחנו נמצאים. אולי אני אביא לכם פרפרת יקרה, קטנה, נוספת. שימו לב שכל הפרשיות, שמות הפרשיות של חומש בראשית, הם רומזים את כל מעגל השנה היהודי. את כל המאורעות שיש לנו כל השנה. בראשית זה תחילת השנה, זה ראש השנה, זה היום תחילת מעשיך, יום הדין. תחילת השנה הקדוש ברוך הוא מחלק תפקידים מחדש לכל יהודי. פרשת נוח זה נוח מצא חן בעיני השם. מתי נוח מצא חן בעיני השם? דור מבול של רשעים, הקדוש ברוך הוא מציל אותו, נותן לו תיבה, מציל אותו שהמים האלה שוטפים את כל הבניינים בעולם, את התיבה הזאת לא שוטפים. זה יום הכיפורים, שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, אנחנו מוצאים חן בעיניו של הקדוש ברוך הוא, והוא מציל אותנו. מגיעים משם לפרשת, לך לך. צא מארצך, צא מדירת קבע, לך לשבת בדירת הרי, זה חג סוכות. הפרשה הרביעית היא שמחת תורה. וירא, פגישה בארבע עיניים עם הקדוש ברוך הוא. טיפלנו בכל העולם, דאגנו שלא יהיה רעידות אדמה, שלא יהיה שיטפונות, שלא יהיה צרות, אבל כעת בוא תעשה סעודה קטנה, רק אני ואתה. נשב ביחד עם הקדוש ברוך הוא, וירא אליו השם. ואז מגיעים לפרשת תולדות, זה חג שבועות. שני בנים נולדו לאבא ואימא צדיקים שבעולם, יצחק ורבקה. לאחד קוראים יעקב, לאחד קוראים עשיו. שתיהם למדו אצל אותם מלמדים, שם ועבר, אברהם אבינו. יעקב נשאר בישיבה, יעקב נשאר ללמוד, נהיה בחיר האבות, נהיה אדם, הדמות שלו נמצאת בכיסא הכבוד. עשיו החליט לצאת לטייל לראות עולם, יצא לטייל לראות עולם, נהיה עשיו הרשע. סמל הרשעות, רואים את הבנים שלו הנוצרים, גסי רוח, עזי נפש, נהנים משפיכת דם, נהנים מרציחה והריגה. תראה מה קרה עם מי שנשאר דבוק בתורה, ואת מי שעזב את התורה, ויצא לתרבות רעה. משם ואילך מגיעים לפרשת ויצא. פרשת ויצא זה נר חנוכה. להוציא את החנוכה, להדליק את הנרות בחוץ, להאיר לכל הסביבה שאתה נמצא. יעקב אבינו מגיע לארם, מדינה של רשעים, שומר על צדקותו, שומר על חסידותו, מלמד אותם איך צריך להיראות אדם צדיק. מגיעים לפרשת וישלח, זה פרשה של המלחמה של יעקב עם עשיו. זה פורים.
שעשיו הבן שלו המן הרשע, יעקב הבן שלו מרדכי הצדיק, יושבים ונלחמים ביניהם, וברוך השם, השם עוזר למרדכי, בנו של יעקב, לנצח את עשיו. משם ואילך מגיעים לפרשת וישב. זה תשעה באב שגרם את חורבן הבית. מה גרם את חורבן הבית? שנאת חינם, השנאה בין השבטים ליוסף הצדיק. המלחמה הזאת גרמה לכל הצרה הצרורה הזאת. משם ואילך הגענו לפרשת מקץ. פרשת מקץ מספרת על הביטחון האדיר שהיה ליוסף הצדיק בהקדוש ברוך הוא. קיבל הזדמנות פז, פעם אחת בעולם הוא מגיע לפרעו. היחיד בעולם שעכשיו יכול להציל אותו. ומה אומר? בלעדיי, אתה לא צריך אותי. האלוקים יענה את שלום פרעו, לפתור לך את החלום זה הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, זה היה הטעות של בני ישראל בצום גדליה, שבצום גדליה, אחרי שגדליה שהיה הממונה מטעם נבוכדנצר לנהל את ענייני המלכות בארץ ישראל נהרג, כל היהודים שגרו פה בארץ ישראל פחדו שהם יבואו להרוג גם אותם. הם ניגשו לשאול את ירמיהו הנביא, האם נשאר כאן או לא? אמר להם ירמיהו, השם אמר שאם תישארו פה, יותר לא יקרה נזקים. קרה חורבן הבית, נהרג גדליה, אבל יותר לא. הם לא בטחו בהשם, הם פחדו, ברחו והלכו, לא פחות ולא יותר. הם הלכו למצרים ואיבדו את כל מה שיש אצלם. איבדו את הכל. פרשת ויגש תמיד חלה בשבוע של עשרה בטבת. מה גורם את הצרות לעם ישראל? כשהולכים להתדמות לגויים, שבני ישראל נשארו במצרים ויאחזו בה, נהיו דבוקים בתוך מצרים, ממלאים את כל הבתי קרקסאות ותיאטראות של, של מצרים, יהודים, זה מה שגורם רחמן הנצלן לכל הגלות הקשה. ובסוף מגיעים לפרשת ויחי, זה י"ז בתמוז, אמר יעקב אבינו לבני ישראל, תהיו מאוחדים ביניכם, כי כשאתם לא מאוחדים, נסתמו ליבם ועיניהם של ישראל מצרת השעבוד. שימו לב, כל הפרשיות של חומש בראשית מקיפים את כל חיי האדם של השנה, של לוח השנה היהודי. כמה אנחנו צריכים לקבל על עצמנו, לחיות לפי מצוות התורה, לפי רצון התורה, ואם נעשה את זה, בעזרת השם נזכה כולנו שהקדוש ברוך הוא יאיר לנו את הדרך כולה. עכשיו, בעזרת השם, נתחיל להיכנס קצת לרעיון יקר בפרשת השבוע. שימו לב, האות הראשונה שמתחילה בו התורה היא בית. בראשית ברא אלוקים. האות האחרונה שמסיימת את התורה היא למד, לעיני כל ישראל. אותיות לב, אומר החידה. למה כתוב לב? הקדוש ברוך הוא אומר ליהודי, אתה צריך לקיים את המצוות. לפעמים יש יהודי שאומר, אני לא מצליח. אומר, לפחות תרצה בכל לבך לקיים את המצוות, אם תרצה בכל הלב שלך לקיים את המצוות, רחמנה, לי בבית. גם לזה יש ערך. זה בסוף יגרור את האפשרות שתוכל לקיים את כל המצוות. לפעמים בן אדם באמת רוצה להתחזק, הוא רוצה לעשות משהו. הוא אומר, אני לא מצליח, הוא מתייאש, ואז הוא מפסיק לרצות. והוא לא מבין שהיצר הרע נלחם איתו בדיוק על הנקודה הזאת, שלפחות אפילו לא ירצה בזה. כשאדם רוצה הרצון, הוא מחזק אותו. זה לכן התורה מתחילה באות לב. הוא אומר, בואו תסתכל. ביום השני לבריאת העולם, הקדוש ברוך הוא הבדיל בין המים העליונים, שם מים, שם יש מים, זה שמיים, ולמים התחתונים, לים. כל מי שנמצא בים יש שם רעש. המים מלוכים, זה הדמעות הן מלוכות. הים בוכה. הייתי קרוב להשם, התרחקתי. פייס הקדוש ברוך הוא את כל הים הגדול, לכן הוא מביא גלים, כל גל מנסה לשטוף את כל העולם, להחזיר אותו לתוהו ובוהו, כי המים התחתונים רוצים לחזור, להיות קרובים לריבונו של עולם. מה הפיוס שפייס הקדוש ברוך הוא את המים? הוא אמר להם, תשמעו, כל שנה בחג סוכות יעשו ניסוך המים על המזבח, כשיביאו את קורבנות התמיד, לא רק ישפכו יין, היה ספל במזבח ששפכו לתוכו יין, יש שם ספל שני שישפכו לתוכו גם מים. תגידו לי, פעם בשנה יעשו מצווה במים? כבר הים צריך להירגע על זה שיתרחק מהשם? שמעתי רעיון יקר. הקדוש ברוך הוא אמר למים התחתונים, נכון, המים העליונים הם פיזית יותר קרובים להשם, הם נמצאים למעלה. אבל אתה יודע, אתם המים התחתונים, ההשתוקקות שלכם, הבחייה שלכם כל יום, שאתם רוצים להתקרב להשם, נכון, נשארתם רחוקים. הקרבה הזאת, ההשתוקקות, יצרה חיבור וקרבה להקדוש ברוך הוא, הרבה הרבה יותר גדולה, הרבה יותר חשובה. אפילו בפעם בשנה שיש ניסוך המים,
זה כבר נותן לכם פיוס, כי אתם הרבה יותר קרובים לקדוש ברוך הוא. זה דומה לאחד שהוא נסע למדינת אויב, והוא נמצא שם, האבא כל היום חושב על אותו אחד שנמצא במדינת אויב, הוא לא חושב על שאר הילדים. למה הוא חושב רק עליו? כי הוא יודע את הסיכון שבו הוא נמצא. עצם הדבר הזה שאנחנו נמצאים במקום שיש בו ניסיונות, יש בו קשיים, ואנחנו רוצים להתקרב לקדוש ברוך הוא, זה יוצר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא חיבור מיוחד, כבוד גדול, שמחה מיוחדת. אני שמעתי על זה פעם משל יקר שממחיש את העניין הזה. ברוסיה יש שלגים גדולים. והנה יום אחד, כל האנשים יושבים בבית המדרש ולומדים, וחתול התגנב לבית המדרש כי היה קר לו מהשלג בחוץ. כל הלומדים בבית המדרש אמרו, בוא נעיף את החתול. מה לחתול בבית המדרש? אמרו, אבל מסכן צער בעלי חיים. מה, נשאיר את החתול לקפוא למוות בשלג? החליטו שישים אותו במטבחון, שלא יסתובב בין רגלי הלומדים. אחרי כמה דקות נכנס ילד קטן לתוך בית המדרש, ונתנו לו לשבת בתוך בית המדרש ליד כל האנשים, עד רבה הושיב אותו ליד התנור, חיממו אותו, הביאו לו כוס חלב חם לשתות. שאלו כולם, החתול לא מבין מה שלומדים, והילד הקטן לא מבין מה שלומדים. למה את החתול רצו לגרש ושם אותו במטבחון, ואילו את הילד השאירו בתוך בית המדרש גם כשהוא לא מבין? פשוט מאוד. החתול רוצה להישאר חתול, הוא לא רוצה להשתנות. מי שלא רוצה להשתנות, אומרים לו, אתה לא שייך לבית המדרש. הילד, היום הוא לא מבין, אבל הוא רוצה להיות ילד גדול. וכשהוא יהיה ילד גדול, הוא יבין את התורה. מי שרוצה לגדול, מי שרוצה להבין, אותו משאירים בבית המדרש. לא נותנים כוס חלב חם. יהודי שרוצה בכל ליבו להתקרב. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. כל יהודי צריך לתפוס לפחות את הרצון, את השמחה, את הקרבת השם שיש לו. מוריי ורבותיי, אני רוצה להביא לכם. ביום הרביעי לבריאת העולם, השם ברא את השמש ואת הירח, שכל אחד היה מאיר בפני עצמו. בעזרת השם, כשיבוא המשיח, השמש תאיר פי 49 מהאור שהיא נותנת היום, והלבנה יאיר כמו אור החמה עכשיו, כמו השמש עכשיו. והיה אור הלבנה, אומרים בסוף ברכת הלבנה, והיה אור הלבנה כאור החמה, ואור החמה יהיה שבעתיים כאור שבעת הימים. תארו לעצמכם איזה אור חזק יהיה בעולם. ואז הירח לא היה רק מחזיר אור שמקבל את האור מן השמש, לירח היה אור עצמי שהוא גם מאיר. מוריי ורבותיי, אני רוצה לשאול אתכם קושיה פשוטה. מגיע הירח והוא שואל את הקדוש ברוך הוא, אי אפשר שתי מלאכים בכתר אחד, או אני או הוא. אמר לה הקדוש ברוך הוא, לכי ומעטי את עצמך. איזה מין תשובה זאת? הירח שואל שאלה נכונה, אין שני מלאכים שולטים בכתר אחד. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה הירח רוצה לשרת את השם יותר? אתה יודע במה תשרת את השם יותר? לא שתגדל יותר. לכי ומעטי את עצמך. כשתמעיט את עצמך, זה שאתה רחוק כביכול יותר מהשם, אתה עומד בניסיונות, אתה נמצא במקום יותר רחוק. אתה זוכה א', שמברכים עליך כל חודש. ברכת החמה עושים פעם ב-28 שנה. ברכת הלבנה עושים כל חודש. ב', כל ישראל מונים את החודשים ואת כל הרגלים ואת כל המועדות רק לפי הירח. ג', תדע לך שהשם הרבה את כל כוכבי השמיים לפייס את הירח. מפייסים את הירח, במה מפייסים אותה? שיש את כל הכוכבים. כל כוכב, כותב הגאון מווילנה, זה לא סתם כוכב בשמיים. יש כוכב שהוא ממונה על חוכמת המתמטיקה. יש כוכב שהוא ממונה על חוכמת ההנדסה. יש כוכב על חוכמת הכימיה. יש אחד על הפיזיקה. יש אחד על המוזיקה. כל כוכב יש לו תפקיד בעולם. כל החוכמות האדירות שבאו לעולם. בזכות מה הם הגיעו? בזכות מה הם באו? לפייס את הירח. למה מגיע פיוס לירח? כי היא מעטה את עצמה לכבוד הקדוש ברוך הוא. היא רחוקה יותר, בריחוק הזה, שהיא משתוקקת ורוצה להתקרב אליו, בזה יוצרים ברכה של חוכמות אדירות לכל העולם כולו. כשיהודי יודע, גם כשאני רחוק, גם כשאני לא קרוב להקדוש ברוך הוא, אני מחפש את הדרך לרצות, לשאוף, להיות ליד הקדוש ברוך הוא. איזו מתנה יקרה אנחנו זוכים לה, כשזוכים לדברים האלה. מוריי ורבותיי, אני רוצה לספר לכם. סיפר לי יהודי, יש כולל נחלת משה בגבעתיים. והנה יום אחד נכנס אליהם לגבעתיים יהודי, שאומר היה פחד רק לראות אותו, גדול בגופו, גס, לא עדין, מחוספס מאוד. אומר קדיש, קדיש, לא ידע להגיד יותר מזה כלום. הביאו לו סידור שיגיד קדיש. ואז הוא שאל, מתי אומרים קדיש?
אמרו לו, מנחה ערבית. אז הוא ישב שם, אז ראו שהוא יושב לבד. החליט אברך שהוא ייקח אותו חברותה לשבת, ללמוד איתו ביחד. והגיע אברך ללמוד איתו ביחד, והוא לומד איתו ביחד חברותה. ואז הוא פתאום פעם ראשונה התחיל להתעדן, אשתו התקשרה, היא אומרת שהוא התחיל לשמור שבת, וזה פעם ראשונה שהוא לא מפחיד בבית, שהוא נהיה עדין בבית. השכנים אומרים שהוא נהיה אדם חדש, אכפתי, יותר סבלן. התורה עדנה אותו, התורה הפכה אותו ליותר עדין ורגיש. ועד שהוא נפטר, הוא סיפר להם בבית כנסת, שאמא שלו גם לא שמרה תורה ומצוות. אבל אמא שלו הייתה קוראת לו כל היום, הקדיש שלי. אתה תגיד עליי קדיש. הוא אומר, כשאמא שלו נפטרה, הוא לא ידע כלום. כל המושגים שלו ביהדות התבטאו, שהוא צריך להיות הקדיש של אמא שלו. ומילה אחת שאמא שלו אמרה לתורה, היה לה רק קשר, חיבור קל ביותר לרוחניות. מה היא זכתה? שהבן שלה התחיל ללמוד תורה, חזר לשמור שבת, ונפטר מתוך תשובה. יצא מן העולם מתוך תשובה. אנחנו לא קולטים מה אדם יכול לעשות בכל חיבור, אפילו קל שבקלים, להקדוש ברוך הוא. כמה אנחנו צריכים לשמוח בזה, כמה אנחנו צריכים לראות את זה. מוריי ורבותיי, סיפר לי ידידי הרב יעקב שייש, יש יהודי שהוא פעיל, אני לא זוכר באיזה עיר, אני חושב ברמת גן, שיש שם פעילות שהוא קוראים לו הרב משה שוורץ, הוא עושה פעילות ברמת גן, וכשהוא יושב ברמת גן, יש בחור בשם עדי, שהגיע ללמוד איתו. כל בוקר הוא היה לומד איתו שעתיים. והבחור למד איתו שעתיים, והבחור היה מתענג, היה בחור כישרוני מאוד, מתענג על הלימוד של שעתיים. אחרי תקופה אומר עדי לרב מוישה, אני יותר לא רוצה ללמוד איתך. שואל אותו, מה קרה? אומר לו, תשמע, אני שעתיים ביום לומד, קדושה, הרגשה עילאית, הרגשה שאין תחליף, כל ההנאות שיש לי בעולם לא משתוות ולו במעט להנאה והסיפוק שיש לי באותם שעתיים. אבל אחרי השעתיים האלה, אני פשוט מכור לאינטרנט. מכור ברמה כזאת, אני כל היום יושב עם המכשיר שלי, שאני לא מסוגל לא לאכול, לא לישון, לא לשתות, כל היום אני יושב. אני לא יכול כזאת ערבוביה של קודש עם חול. כזה בלגן, זה משגע אותי. הוא אמר לו, אתה יודע מה, קשה לך לעזוב, אל תעזוב. אבל תתפלל להקדוש ברוך הוא שיעזור לך לעזוב. אמר, על זה אני מוכן להתפלל. הוא התפלל שבוע, אמר לו, תמשיך עוד שבוע, התפלל עוד שבוע, עוד שבוע. 4 שבועות הוא מתפלל שהקדוש ברוך הוא ייתן לו כוח לעזוב ולהתגבר. הוא אומר לו, אני לא מאמין שזה אפשרי, כי איך שאני מכיר את עצמי, בחיים אני לא יזוז. הוא אומר, הוא בא לבנות לעצמו סוכה ברמת גן, היה שם חנייה לא משומש, לא שימושית בבניין. הוא בנה שם סוכה. לפתע יורד איזה שכן אנטי דתי שירד למטה, אומר לו, אני לא רוצה שהסוכה תהיה פה. אומר לו, מה זה הסוכה לא תהיה פה? הסוכה ועוד איך תהיה פה, זה חנייה לא שימושית. מה אכפת לך שתהיה פה שבוע? אומר לו, אתה לא ביקשת אישור מכל השכנים, זה שטח שיתופי לכל השכנים, אתה לא יכול לבנות פה סוכה. אומר לו, יהיה פה סוכה, לא יעזור לך כלום. אומר לו, אותו שכן, אני אפרק את הסוכה. אומר, אם תפרק את הסוכה, אני אפרק אותך. בקיצור, לא פחות ולא יותר, התחילו מכות. הוא בא לפרק את הסוכה, הוא החזיר לו מכות. הזמינו משטרה. אותו שכן טען שהוא איים עליו ושהוא בא לתת לו מכות. כיוון שהוא היה חבר של קבוצה מרמת עמידר, יש שם איזה משפחת פשע, אני לא מכיר, שהמשטרה חשדה שאותו בחור שנתן את המכות, העדי הזה, יש לו קשר למשפחת הפשע. דבר שהוא לא נכון. הם החרימו לו את הפלאפון לבדיקה. לבדיקה במשטרה. מיד שחררו אותו, הם ראו את הסיפור עם הסוכה, הבינו מיד את הסיפור שהיה, שחררו אותו, אבל את הפלאפון שלו, שלחו לתל אביב, לחקירה, שיבדקו את כל ההודעות וואטסאפ, יבדקו את כל הטלפונים, אנשי קשר שיש לו. חודש עליהם הוא רודף אחרי המשטרה, תחזירו לי את הפלאפון, הוא לא קונה פלאפון חדש, כי הפלאפון שלו קיים. חודש עליהם הוא רודף אחרי הפלאפון, לא נותנים לו. כבר חודש הוא התרגל בלי הפלאפון, הוא ראה פתאום שיש לו יום. הוא ראה שיש לו הרבה שעות במשך היום. הוא התחיל לנצל אותם מדברים אחרים, הוא הלך ללמוד בישיבה בירושלים, ואז הוא החליט שאני כבר משאיר את הפלאפון, לא צריך את הפלאפון הזה לגמרי. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא הוציא לו את הפלאפון בעל כורחו, והראה לו שאפשר לחיות הרבה יותר טוב, בלי ההתמכרות לאותו פלאפון. הוא מספר שלשנה אחרת, זו הייתה השנה הזאת, הוא בא לעשות סוכה, ואז הוא הלך להזמין את השכן שרב איתו מכות.
אמר לו, אני עושה מסיבה גדולה, ואני מזמין אותך למסיבה. הוא אומר, אתה מזמין אותי למסיבה? אומר לו, למה? אומר לו, בזכותך אני היום איך שאני. כי אלמלא מה שרבת איתי שנה שעברה, לא הייתי איפה שאני עומד היום. לך מגיע כל התודה. הוא אומר, מה הוא? הוא אמר, אני לא אצליח. אבל הוא התפלל על זה. הוא רצה את זה. כשרוצים, מתפללים, זוכים. זה התורה מלמדת אותנו. לפחות תרצה, לפחות תשתוקק. לפחות תשאף. כשיהודי לפחות רוצה, שואף, הוא מצליח. הגמרא במסכת עירובין מספרת על אחד מגדולי התנאים, קראו לו רב פריידה. דופק אצלו בדלת יהודי ואומר לו, תשמע, יש לי בן שאף תלמוד תורה לא רוצה לקבל אותו. כל הבתי ספר אומרים, כזה קשה הבנה, לא מבין כלום. אומר, מלמדים אותו, הוא לא מבין, לא רוצים ללמד אותו. הוא שואל אותו, רב פריידה, הילד רוצה ללמוד? הוא אומר, מאוד רוצה. רב פריידה אומר לו, תביא אותו אצלי. רב פריידה יש לו ישיבה, ראש הקהל, כל עם ישראל באים אליו, הוא יושב עם הילד, הוא מסביר לו הלכה אחת, לא פעם, לא פעמיים, 400 פעם. אחרי 400 פעמים שהוא מסביר לאותו ילד, הילד מבין. הוא קולט שהילד הזה יש לו סף של 400 פעם. תשמע, אני אדם שמאוד הייתי רוצה לעזור לילד, אבל אני לא יכול לעזור לו. אני עסוק, יש לי ישיבה שלמה, יש לי תלמידים, משפחה, אני עסוק. רב פריידה אומר לו, תשמע, אף תלמוד תורה לא רוצה לקבל את הילד, אף ישיבה לא רוצה לקבל את הילד, תביא אותו אצלי. והוא לומד איתו כל יום, 400 פעם עוד הלכה. כל יום עוד הלכה. באמת, מה שייך להוציא מכזה ילד? זה כלום. אתם יודעים מה קרה מאותו ילד? על פעם אחת שאמר לו שיש לו בר מצווה והוא צריך לצאת, הילד לא היה מרוכז 400 פעם, ואז רב פריידה לימד אותו 400 פעם נוספים את כל ההלכה, יצאה בת קול מן השמיים, ואמרה לרב פריידה, א', תזכה אתה וכל הדור שלך לחיי עולם הבא, ב', אתה תקבל עוד 400 שנות חיים. נמצא שילד שכזה כשהבנה, אף אחד לא מאמין בו, אין לו סיכוי להצליח, גרם לכל הדור לזכות לעולם הבא. אין כאלה אנשים בעולם שגורמים למישהו, לכל הדור, גם לרשעים, לזכות לעולם הבא. לא רק זה, רב פריידה שהשקיע מזמנו, קיבל 400 שנות חיים. מאיפה הכל הצליח? מאיפה הכל נבע? מרצון של ילד ללמוד אפילו שהוא לא מבין. אפילו שהוא לא רואה תוצאות. אפילו שהוא לא רואה הישגים. תדע לך, מהרצון הזה, מהשאיפה הזאת, תראה לאיפה יכולים להפיל, כמה יכולים לזכות, לאן יכולים להגיע. מוריי ורבותיי, אני רוצה להביא לכם, כמה אדם צריך לדעת במה לבחור. כל מי שיתבונן, אומר הגאון רב עזריאל טאובר, בחומש בראשית. הוא יראה בחומש בראשית, לכל אורך הדרך הוא יראה מסלול. מגיע אדם הראשון וחווה, נותן להם הקדוש ברוך הוא את האפשרות לבחור. אתם רוצים להיות שומעים לי או שומעים לנחש. הם חוטאים, אתם יכולים, יכולים. אבל תבחרו את כל התוצאות, 10 קללות לאדם, 10 קללות לחווה, 10 קללות לנחש, 10 קללות לאדמה, זה קרה בגלל שבחרתם לא טוב. לעומתם, נעמה, אשתו של נוח, הבת של למך, יש לה אמא שקוראים לה צילה. אומר רש"י, באותם דורות היו כל האנשים מתחתנים עם שתי נשים. אישה אחת ללדת ילדים, האישה השנייה שהייתה אישה יפה יותר, היו מתחתנים איתה, כדי שתישאר ולא תלד ילדים. אז מה היו עושים? היו לוקחים כל מיני בסמים מאוד מאוד חריפים, שמים מרקחת של כל מיני עלים בתוך כוס של מים, נותנים לה לשתות את הכוס הזה, ואז האישה נרקרת ולא יכולה ללדת. לצילה קראו צילה, כי היא לא רצתה להתעקר, היא רצתה לזכות לילדים, אז היא דיללה את הצמחים האלה במים, מים צלולים, והיא שתתה יותר מים פחות הסבים. נולדו לה שני ילדים. מילד אחד יצא באמת רוצח, תובל קין. זה שעשה את כל הכלי נשק בעולם, החורבן, המלחמות בעולם, זה שהרג את למך. זה שהרג את קין. לעומתה, יצא לו הבת שקיימה את כל העולם. נעמה אשתו של נוח. ללמדך, א' כל מטעויות שאתה לא תכננת, נולדו שאת הילדים האלה בטעות. מאחד יצא חורבן, מהשני יצא קיום העולם. ב' צריך ללמוד. צילה מסרה את הנפש ללדת ילדים, זיכה אותה הקדוש ברוך הוא. כל הבנים של קין כולם מתו. מי היחידה שגרמה את כל ההמשך של האנשים היום שחיים בעולם? זה הבת שלך נעמה. את רצית המשך?
בזכותך יהיה המשך. כמה אדם יכול לבחור את ההשלכות של מה שיהיה איתו. ראיתי סיפור בספר היקר, בך בטחנו, ספר על התורה, הוא מספר שם שהיה זוג שאחד, הבעל היה מהנדס חשמל והאישה הייתה פקידת בנק. הם היו בסמינר ערכים וחזרו בתשובה שלמה. הם גרמו, גם חזרו בתשובה שלמה, הבעל היה מהנדס חשמל 22 שנה בחברת החשמל. הוא ניגש ואומר, אני רוצה לקבל על עצמי תורה ומצוות, אני שמח. הוא אומר, אבל הדבר שלא ייתנו לי בחברת חשמל, זה לא לעבוד בשבת. כי בחברת חשמל זה חברה שעובדת 24/7, אם יש תקלה בחשמל, אני צריך לתקן אותה. זה החוזה שאני חתום. אמר לו, אתה צודק, חברת החשמל יכולים לפטר אותך. אבל מי עדיף שיפטר אותך? האם אתה רוצה שחברת החשמל תפטר אותך? או שבורא עולם יפטר אותך? מי אתה מעדיף שיפטר? אשתו חזקה אותו, אמרה לו, אתה הולך ואומר למעביד, חזרתי בתשובה, אני יותר בשבת לא עובד. הוא הלך ואמר למעביד, אני בשבת קודש לא רוצה לעבוד. אמר להם, אתה לא רוצה לעבוד, תחפש לך עבודה אחרת. הוא אומר, אני עוזב את העבודה, הוא הפסיד $15,000 של פיצויים, כיוון שהפיתורים באו מחמתו ולא מחמת המעביד. הוא אומר, הוא פוגש חבר שלו מרוסיה, אומר לו, מה אתה עובד? אומר לו, מפעל מתכת. אומר לו, מה אתה עובד? מהנדס חשמל. אומר, אנחנו במפעל שלנו, יש לנו מלא מכונות, ומחפשים מהנדס חשמל שיעבוד. הוא בא, הם ראו כמה הוא מומחה, הם קיבלו אותו במשכורת כפולה ממה שהוא קיבל בחברת חשמל, והוא עבד רק 5 ימים בשבוע. סיפרתי את הסיפור הזה אתמול, ניגש אליי אחד הלומדים אצלי בשיעור, אומר, אני גרתי בארגנטינה, אני חזרתי בתשובה, ניגשתי למעביד שלי ואמרתי לו, אני לא עובד יותר בשבת. הוא אמר לי, אתה יוצא מפה. הוא אמר לי, בחוץ לארץ יום שבת, זה היום שהוא העיקרי לעבודה. הוא אמר, אמר לו, אני מוכן לצאת. הוא אומר, מישהו אחר הציע לי, חצי משכורת, משכורת כפולה ב5 ימים. אמר לו, יצא, הוא ראה שהוא לא מסתדר, הוא קרא לו בחזרה, בוא תחזור, אני נותן לך משכורת כפולה, ותעבוד אצלי 5 ימים בשבוע. הוא אומר, בעיניים שלי ראיתי את הכוח של יהודי שבוחר בטוב, הוא רצה לבחור בחלק הטוב. זה כל חומש בראשית מלמד אותנו. דור המבול, דור הפלגה, בחרו ברע, הביאו לאבדון בעולם. אברהם אבינו בחר בטוב, הקים את עם ישראל בעולם. בידיים שלנו, לבחור, לאיפה אתה נוסע? אל תתלה את זה במישהו אחר. אתה תבחר, אתה תחליט לאיפה אתה רוצה להיות שייך. לצד של בורא עולם, או חס ושלום לצד שנלחם בריבונו של עולם. זה הכוח שכל יהודי צריך לדעת. אני רוצה לסיים לכם. שימו לב, כל הדברים שיש בעולם, יש בהם לשון יחיד ולשון רבים. ספסל, ספסלים. שולחן, שולחנות. פר, פרים. כבש, כבשים. אבן, אבנים. בדומם, בצומח, בחי, במדבר. צמח, צמחים. בצומח, בכל החלקים. חוץ מאדם אחד. אדם, לא אומרים אדמים. אומרים איש אנשים. אבל כשמדברים על אדם, על המהות שלו, אומרים אדם. אין כזה מילה אדמים. למה? כי את הניסיונות שיש לכל אדם, את הקשיים, את המלחמה, אין לנו ממלא מקום. זה רק אדם אחד. בשבילי נברא העולם. אדם אחד, יש לו את הניסיונות האלה. אין אדמים. הפרים, כולם עושים אותו דבר. האילנות, הצמחים, כולם מגדלים אותו דבר. האבנים, כולם משמשים אותו שימוש. חוץ מבריאה אחת, האדם. כל אדם בעולם, יש לו יצרים אחרים, יש לו כישרונות אחרים, יש לו נתונים אחרים שבהם הוא מתחיל את החיים, ואין בעולם אחד שיכול לעשות את העבודה שלו. רק הוא יכול לעשות. ולכן, המצווה שלנו, כשהקדוש ברוך הוא אומר, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, הוא ניגש לכל המלאכים, לכל הברואים בעולם. אמר, כל אחד מכם קיבל מתנה, אני רוצה שייתן מתנה לאדם. כל אחד מכל הברואים בעולם נתן משהו ממנו לאדם, שהוא כולל את הכל. אבל אחרי שהוא כולל את כל המתנות שהוא קיבל מכולם, את הניסיונות שלו, את הכוחות שלו, רק הוא צריך לעשות. ולכן, כל אחד ואחד מאיתנו צריך להבין את החשיבות של עבודת השם שלו בעולם. את החשיבות על כל התגברות, החשיבות על כל מילה שהוא מוציא מפיו בעולם. כמה כל מילה שלו היא יקרה, כמה כל מילה שלו היא חשובה. כמה הוא צריך בעזרת השם להשתדל, לעשות את המצוות, ולא לסמוך על אף אחד שיעשה את הדברים במקומו. רק אם נעשה את כל המצוות בכזה חשק, נעשה את הדברים האלה, אז יהיה לנו ברכה. אני מספר לכם על זה סיפור מדהים.
גם את הסיפור הזה כתוב בספר היקר, בך בטחנו. היה בחור בשואה שקראו לו לייבל. לייבל. אומר, הוא הולך בשואה, ובשבת פתאום הוא רואה בצל מבצבץ מיד האדמה. אתם יודעים מה זה בצל במחנה השמדה? בצל. זה חיים. מה הם יכולים? קליפות. לאכול בצל שלם. אבל זה היה שבת קודש. לתלוש את הבצל בשבת, אני עובר על מלאכת קוצר. אחד מ-39 מלאכות. לתלוש את הבצל, לא לתלוש. הוא מתחבט. פיקוח נפש. אני צריך כוחות. הוא החליט שהוא יחסה את זה במשהו, והוא ירוץ מיד במוצאי שבת לקטוף את הבצל. הוא היה עובד במטבח של המחנה. הוא מגיע במוצאי שבת, הוא כבר גילה שמישהו אחר גילה את הבצל הזה, ולקח. הוא אומר, והוא היה כל כך חלוש, כי הוא לא אכל, הוא שמח על הבצל הזה שייתן לו כוח. למחרת, הגיע מסעית, והיה שם מלא שקי בצלים, ואמרו לו, לייבל, תעמיס את השקי בצלים על המסעית. הוא אומר, אני מתחיל להעמיס שק ועוד שק, להעמיס מסעית שלמה. הוא אומר, הוא היה כל כך חלש, כל כך עייף, כל כך מתוסכל, שבשק האחרון, פשוט הוא בא לקחת אותו, הוא קרס, נפל על הרצפה, והשק נקרע, והבצלים התפזרו. הקצין הגרמני צועק לו, לייבל, קום! לא היה לו כוח. הוא אומר, שיהרוג אותי, אין מה לעשות. הקצין הגרמני מייר, כבר המסעית מלאה, פחות שק, יותר שק, לא משנה, החליט לנסוע. ואז לייבל רואה שהוא נוסע, מהר לוקח בצל ואוכל אותו, והוא אוסף והוא רואה שיש לו 70 בצלים. עשה חפירה באדמה, התמיד את כל ה-70 בצלים, הוא היה נותן לפועלים האוקראינים את הבצל, והיה מקבל תמורתו לחם. והיה נותן לחם לאכול לכל החברים שלו שהיו איתו באותו צריף. הוא אומר, ויתרתי על בצל אחד בשביל ריבונו של עולם, אבל הקדוש ברוך הוא החזיר לי 70 בצלים שהם 70 שנות חיים. מכאן נלמד. כמה אדם יכול לזכות אם הוא בוחר להיות בצד של ריבונו של עולם. בואו נזכה כולנו לדעת, לבחור בטוב. והקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם לביאת גואל צדק במהרה בימינו, אמן ואמן.